שהגיעו, חברת הכנסת אימאן ח'טיב, בבקשה. בוקר טוב לכולן, לכולם. כבוד יושבת הראש, אני מברכת אותך על היוזמה לקיום הדיון הזה. אני מדברת ומתרגשת. את דיברת על החברה שלך, אבל אני יכולה להגיד לך שאני בעצמי עברתי את החוויה הזאת לפני 10 שנים, ואני יודעת שני דברים. א', שזה מצריך הרבה הרבה כוח ואמונה ותמיכה, וב', צריך ללכת להיבדק מוקדם. המחלה הארורה הזאת, ש5,000 נשים בשנה בישראל חולות בה, גובה מחירים כל שנה של חייהן של נשים. יש לנו תמותה של 27% בקרב נשים ערביות ו18% בקרב נשים יהודיות, וצריך לחשוב גם למה, שכולן יחיו בעזרת השם בבריאות שלמה. הנושא של הגילוי המוקדם הוא נושא מאוד מאוד מרכזי, ולכן כל הסוגיה של מתן אפשרות לבדיקה בגילאים מוקדמים יותר היא גם קריטית. בקדנציה שעברה אני הגשתי עם עוד חברות הצעת חוק לבדיקה בגילאי 40. אנחנו רואים שיש לנו 15% מהנשים בגילאי בין 40 ל-49, ועוד 6% מתחת ל-40. עוד יותר, כאילו, עוד סיבה יותר חזקה שכמעט 80% ומשהו מהחולות המצטרפות למעגל כל שנה אין להם רקע משפחתי או גנטי למחלה, ואולי גם לא בודקים את כל הסיבות הגנטיות. בזמנו שאני חליתי עשיתי בדיקה גנטית ואמרו לא, זה לא גנטי, למרות שיש שתי דודות ועוד בת דודה שחלו באותה מחלה. אז א', חשוב קיום הדיון, חשוב להדגיש שבמשך החודש הזה באמת כאן ובכל מקום להרים את הדגל הזה ולהעלות את המודעות בקרב הנשים והילדים וצוותי ההורים והמורים והמורות. והכי חשוב מהכל זה באמת לצאת למקום של פעולה ולא להישאר ברמה של אמירות. הרי הנתונים כולנו יודעות ויודעים, והמחירים אנחנו יודעים גם אותם כמה משלמים, גם בחיים של האנשים, גם ביסורים וגם בצד הכלכלי. אנחנו יודעים כמה זה יקר לקופות ולמדינה. אז אני חושבת שהגיע הזמן שהמדינה והקופות ישכילו להבין שעדיף לשים את הכסף קודם. אז תודה. תודה רבה ותודה על השיתוף בסיפור האישי. אנחנו נשמח שתיקחי באופן אישי איתנו חלק בכל הפעילויות שמתוכננות לנו בחודש הקרוב. זה בהחלט מאוד מרגש. אני חייבת לומר